כן. פרק כ"ב, התאחדות הטבע והנס. מהו הטבע? אחיזת הסיבות והמסובבים. האופנים של אלו האחיזות שונים הם. בתכניות רבות הנן עומדות ומסודרות, שוטפות והולכות. ודאי החופש העליון כביר ונעלם, רב ונישא הוא, מתנשא מעל כל. והמון עולמים לאין תכלית עצורים ביכולת העליונה, במציאות היותר נבחרה, יותר פעורה, יותר חזקה ויותר אמיתית. ומהם הוזרח האור פעורה. כן, יותר חזקה ויותר אמיתית. ומהם הוזרח האור המציאותי הסיבתי, שהיננו כולנו בכל הווייתנו הרוחנית והחומרית, הפרטית והכללית, האישית והעולמית, אחוזים ומעורים בו. כן, נמשיך? טוב, יאללה, עד כאן. לא, עוד מעט. כן, הרב קוק שואל מהו הטבע. שאלה מעניינת, מה זה מהו הטבע. כל ילד יודע מה זה הטבע. אבל זה לא נכון, צריך כשאנחנו מדברים על טבע, אנחנו חושבים על דטרמיניזם. כשחושבים על דטרמיניזם, חושבים על זה שכל מאורע יש לו סיבה, והוא המסובב של הסיבה. לדעת קאנט, הסיבה היא אחת הקטגוריות של התודעה האנושית. הוא לא בטוח אם הסיבה היא באמת קיימת, אם מושג הסיבה קיים במציאות החיצונה. מושג הסיבה על הנתונים שהוא מקבל מבחוץ, היא מלבישה עליו את מושג המרחב, הזמן ומושג הסיבה, הסיבתיות. ולכן הולט זה לא המציאות כמות שהיא, אלא תופעות. למה? כי מה שמגיע מן המציאות החיצונה, אם מגיע בכלל משהו, אני לא בטוח בזה, הוא מה שקוראים אידיאליסט. אידיאליסט הוא שיכול להיות של האדם, התודעה של האדם. על כל פנים, אם מגיע משהו מבחוץ, אז התודעה האנושית מלבישה עליו 3 פרמטרים, מרחב, זמן וסיבתיות, ולכן אנחנו מקבלים מוצר חדש. על כל פנים, מהו הטבע? אומר הרב קוק, הטבע זו הזיקה שיש בין הסיבה למסובב, בין הסיבות למסובבים. עכשיו נמשיך. האופן הם. זאת אומרת, הקשר בין הסיבות לבין המסובבים שלהן לובש צורות שונות. בתוכניות רבות הינן עומדות ומסודרות. זאת אומרת, למעשה בחלק גדול מן ההוויה עומד יציב ומסודר, שוטפות והולכות. זאת אומרת, הקשרים האלו בין הסיבות למסובבים זה שוטף והולך, זאת אומרת שזה זורם עם המציאות כל הזמן, וזה קבוע. טוב, הרב קוק פה כשהוא אומר בתוכניות רבות, הוא רומז לזה שזה לא בכל התוכניות. זאת אומרת, הדטרמיניזם אינו מכסה את כל המציאות. טוב, אנחנו דיברנו הרבה פעמים על המטאורולוגיה. הנה הודיעו לנו שמחר יהיה מבול, נראה, אולי כן, אולי לא. על כל פנים, גם אם יהיה מבול מחר, הם לא יודעים מה יהיה בעוד שבועיים או בעוד 3 שבועות, אף אחד לא יודע. אז אין לנו מערכת של סיבות ומסובבים מדויקת
בהרבה תחומים. אמרתי במטאורולוגיה, בתורה הקוונטית, בתורת הכאוס. עד היום בכלל מתפלאים איך יכול להיות שחושבים שפרפר שמתחיל להניע את עצמו, כן, בברזיל, להניע את הכנפיים שלו בברזיל, אז הוא יוצר טורנדו בפלורידה. איך? הם לא יודעים איך זה קורה. טוב, על כל פנים, הרב קוק אומר בתוכניות רבות, כן, הדטרמיניזם הוא קיים בתוכניות רבות, אבל כנראה לא בכל. עכשיו הוא ממשיך ואומר, ודאי החופש העליון כביר ונעלם. למה הוא מתכוון פה, כשהוא אומר החופש העליון? החופש הוא מנוגד לדטרמיניזם, מתכוון שיש סיבה ומסובב, זה בית כלל. אבל החופש זה משהו שהוא לא תלוי בסיבות. החופש העליון, הוא מתכוון פה לחופש האלוהי כמובן, העליון, כביר ונעלם, רם ונישא, הוא מתנשא מעל כל, והמון עולמים לאין תכלית עצורים ביכולת העליונה. זאת אומרת, החופש האינסופי שיש לבורא, מאפשר לו, אם היה רוצה, לברוא עולמות שונים מהעולם שלנו. בניגוד למה שחשב אריסטו, שהוא חשב שהעולם שלנו זה העולם האבסולוטי, החוקים שלו, הם החוקים המוחלטים שאפילו האלוהים חס וחלילה כפוף להם. אבל הרב קוק אומר, ההפך הוא הנכון. האלוהים יש לו חופש גמור, הוא היה יכול לברוא יקומים עם חוקים לגמרי שונים. למשל, ביקום שלנו, מהירות האור היא קרוב ל300,000 קילומטרים לשנייה. הקדוש ברוך הוא היה יכול לברוא יקום עם מהירות אור של 1 מיליארד קילומטר לשנייה, או של 200,000 קילומטרים לשנייה. זה, ה-300,000 קילומטרים שיש לנו, זה נקרא קבוע אוניברסלי. הוא שרירותי לכאורה. אנחנו לא יודעים למה זה ככה. ככה רצה הקדוש ברוך הוא, אבל אם הוא רצה את זה, הוא היה יכול גם לרצות אין סוף מספרים אחרים. הוא הדין לגבי מקדם הגרביטציה האוניברסלי, שהוא שווה ל-6.6384 כפול 10 בחזקת מינוס 8. טוב, וזה במערכת, קוראים לזה מערכת של סנטימטרים, של שניות ושל גרמים. לא משנה, כן, המספר הזה הוא לגמרי שרירותי מבחינת השכל שלנו, אנחנו לא מבינים איפה יצא המספר הזה, 6.67384 כפול 10 בחזקת מינוס 8, כל מה שאנחנו יודעים שלולא המספר המדויק הזה, לעולם לא היינו מגיע כדור הארץ למה שהוא, לעולם לא היה מופיע אדם, לעולם לא הייתה תורה פה, לעולם לא היה שום דבר, כן? זהו. אז אם ככה, ברור שהבורא היה יכול לברוא יקומים שונים ומשונים עם מקדמי גרביטציה אחרים. זה לא מה שחשב אריסטו. אריסטו הוא לא הבין בכלל, כי הוא לא הכיר את מה שאנחנו יודעים. כן, אומר פה הרב קוק, ודאי החופש העליון, כביר ונעלם, רם ונישא הוא מתנשא מעל כל, והמון עולמים לאין תכלית. הנה, זאת אומרת, אין סוף עולמות היה עצורים ביכולת העליונה. אותה יכולת שלו היה יכול ליצור אין סוף יקומים שונים ומשונים. ואותה יכולת עליונה, כן, ביכולת העליונה היא נמצאת איפה במציאות היותר נבחרה. זאת אומרת, המציאות העליונה שמעל לכל היקומים האפשריים האלו. יותר פעורה מלשון פאר, יותר מפוארת הכוונה. יותר חזקה ויותר אמיתית. כן, המציאות שממנה הבורא
הוא היה יכול ליצור את כל היקומים האפשריים, היא המציאות האמיתית. ומהם, זאת אומרת, מבין כל העולמות האלו האפשריים, מהם הוזרע האור המציאותי הסיבתי. מתוך כל העולמות האלו, זרח אור של הדטרמיניזם, שהננו כולנו בכל הווייתנו הרוחנית והחומרית, הפרטית והכללית, האישית והעולמית, אחוזים ומעורים בו. זאת אומרת, מבין כל אינסוף העולמות האלו, אז זהו, זרח האור של העולם שלנו, של היקום שלנו, עם הסיבתיות שלו, ואנחנו כולנו אחוזים בו גם בצורה רוחנית, חומרית, פרטית, כללית, אישית ועולמית. טוב, אתה יכול להמשיך, אליאל. בכבוד. כן, אני פה, בסדר. כן, אתה פה. כדורים חשוכים הם מקטיני הטבע ומצמצמיו, בגבולים קצרים ומצרים לחוקים. מבית עבדים הננו מוצאים, לחירות העולם נגאלנו. זיכך אותנו כור הברזל אשר במצרים, להכין גאולה לעולם כולו בגאולתנו, והטבע התעלה בעילויינו, זרח עליו הוד נשמת הנס. והנס והחוק והתורה והמדע, המוסר והזוהר הרוחני, הצדקה והמישרים, הדבקות האלהית בסדרי הקדושה, כולם הם גילויי הטבע היותר הטבעיים. כדורים זה מלשון קודר, בגלל זה תרגמתי לחשוכים, כן? כדורים הם מקטיני הטבע ומצמצמיו בגבולים קצרים ומצרים דחוקים. אומר שאותם הוגי דעות או אפילו מדענים, כן? שמצמצמים את הטבע לחוקי הטבע בלבד. לא לשכוח מה הכותרת של הפרק הזה, התאחדות הטבע והנס. מה שהרב קוק רוצה לפתח בפרק הזה, הוא שהטבע כולל את הנס. אז לכן, אותם הוגי דעות, אותם מדענים וכו', שהם מצמצמים את הטבע רק לחוקי הטבע של הפיזיקה והכימיה והביולוגיה וכו', הם כדורים, הם חשוכים. כן, עוד פעם נקרא, כדורים הם מקטיני הטבע ומצמצמיו בגבולים קצרים ומצרים דחוקים. טוב. למה? הוא אומר דבר כזה, מבית עבדים הננו מוצאים. הרי הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. איך הוציאו אותנו ממצרים? על ידי ניסים. הניסים הם לא שייכים לאותו טבע מצומצם שעליו מדברים הוגי דעות ומדענים וכו'. מבית עבדים הננו מוצאים לחירות עולם נגאלנו, זיכך אותנו כור הברזל אשר במצרים. ולמה? זה לא רק בשבילנו, אלא להכין גאולה לעולם כולו בגאולתנו. זאת אומרת, היקום כולו, הוא בעזרת מצרים, הוא נגאל ממה? נגאל מן הכלא של הדטרמיניזם, שגם הוא, היקום יזכה בחופש שמעניק לו עולם הנס. והטבע התעלה בעילוינו. כן, בזה שאנחנו התעלינו כשיצאנו מצרים, גם הטבע התעלה לעבר עולם הנס, זרח עליו הוד נשמת הנס. פה אני רוצה עכשיו להתעכב קצת על המשמעות של יציאת מצרים בקטע הזה. יציאת מצרים נתפסת על ידי האדם המצוי כתופעה של שחרור עבדים. אבל חכמינו ראו הרבה מעבר לזה. זה לא רק שחרור של העבדים, זה לא כמו התופעה של ספרטקוס, ששחרר את העבדים מרומא. הרבה מעבר לזה. כתוב במדרש שמות רבה, ולא יראה לך שאור בכל גבוליך. כתוב, אומר המדרש, כנגד 7 ימים שבין הגאולה לקריעת ים סוף. כשם שבתחילה הם 7 ימי בראשית, וכשם שהשבת מתקיימת אחת ל7 ימים,
כך יהיו אלה 7 ימים מתקיימים בכל שנה ושנה, שנאמר ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה. מעשה המדרש הזה עושה הגבלה מעניינת בין 7 ימי בראשית לבין 7 ימי הפסח. עכשיו אנחנו כמה יכולים להבין למה הפסח נקרא שבת, כן? למחרת השבת, זה מה שלא הבינו הקראים, שלא הבינו הנוצרים, השומרונים, כן? כל אלו שחשבו ממחרת השבת זה שבת בראשית. לא. גם פסח נקרא שבת. יש הקבלה בין 7 ימי בראשית לבין 7 ימי הפסח. כשהשבת מקבילה ליום השביעי של פסח. אז בואו נאמר מה שאומר המהר"ל בגבורות השם פרק ל"ט. כן, הוא מסביר את ההקבלה הזאת בין השבת לבין הפסח. מה זה השבת? השבת זו השלמת הבריאה. הבריאה הגיעה לשלמותה בשבת. אגב, המדרש אומר מה שהיה חסר לבריאה, היה חסר לה יציבות, כי במשך 6 הימים, כל יום נוסף משהו, איזה חוק חדש וכו'. היקום לא היה יציב עדיין. החוקים שלו עוד לא היו סגורים, כן? במשך 6 ימים. עוד לא נסגרו החוקים. זה למעשה, אולי זה מתאים קצת למה שאומרת הפיזיקה, כן? שבהתחלה, בביג בנג, החוקים עוד לא היו סגורים לגמרי. המקדמים וכו', כן? כן, במשך 6 ימים החוקים עוד לא סגורים, אבל בשבת, מה זה שבת ואין נפש? זה לא שהקדוש ברוך הוא שחללנה, מה הוא צריך מנוחה? אין לו לא עמל ולא מנוחה, לא צריך שום דבר. אלא, כמו שאומר המהר"ל, ואין נפש זה העולם הוא שנפש, לא רק המהר"ל אומר את זה. למעשה יש מדרש שאומר, ואין נפש זה העולם הוא שנפש. העולם, שהיה עובד קשה משכן במשך 6 ימים, 6 ימי בראשית, עובד קשה כל פעם, נוסף לו עוד איזה חוק, או משתנה לו איזה חוק, עכשיו הוא הגיע ליציבות, נרגע, בשבת. טוב, כן, השבת אמרנו, זו ההשלמה של הבריאה. עם ההשלמה זה סיום. יש איזה כלל שאומר בהגות, במחשבה, שכל דבר, כל תהליך במציאות הוא מתוח לעבר הסיום שלו. למשל, כל 6 ימי החול אצלנו הם מתוחים לעבר השבת. אנחנו אומרים היום יום אחד בשבת, או היום יום ראשון בשבת, או יום שני בשבת, או יום שלישי בשבת. זאת אומרת, הכל מתוח לעבר השבת. כי השבת היא המטרה. כל פרויקט שיש לו מטרה, הפרויקט מתוח לעבר המטרה שלו, עד שמשיגים את המטרה. כן, כל 6 ימי המעשה מתוחים לעבר השבת, היא ההשלמה שלהם. עכשיו, צריך כמובן בכל 6 ימי המעשה לזכור את השבת, לזכור את המטרה. עכשיו בואו נעבור ליציאת מצרים. ונראה את ההקבלה. יציאת מצרים היא הייתה השלמת הסדר העולמי. למה? כי בהתחלה, כן, בהתחלה נוצר העולם עם החוקים שלו, אחר כך נוצר האדם, תולדות האדם הולכות ומתפתחות. אחרי המבול נוצרות האומות, 70 אומות. מהם האומות שנוצרו בסוף? אדום, עמון ומואב, כי אדום זה עשיו. בהתחלה נוצרו כל 70 אומות שהם צאצאי נוח, וזה בפרשת נוח. עשיו איפה נוצר? בפרשת וישלח, כן? עמון ומואב, הם מזרעו של לוט, כן? אז איפה זרעו של לוט? אז פרשת וירא, כן? אז מתחילות להיווצר. אבל עם ישראל עוד לא נוצר. עם ישראל ייווצר במצרים. אם כן, עם ישראל הוא המוצר האחרון. זאת אומרת, אפשר לומר שזה מכה בפטיש
של יצירת כל האומות. זאת אומרת שהוא המטרה היא תמיד בסוף. אז אני רוצה לומר, יציאת מצרים היא השלמת הסדר העולמי והשלמת תולדות העולם. למה? כי עיקר המציאות היא האדם, ועיקר האדם הוא ישראל. וישראל השיגו את שלמותם ביציאת מצרים. וכן, יציאת מצרים הייתה מבחינת מכה בפטיש של הסדר העולמי. כן, זה מבחינת האדם. עכשיו, גם מבחינת הטבע, יציאת מצרים זה מכה בפטיש. למה? כי הטבע היה חסר לו עדיין הנס. הנס שהוא צריך להיות, זה מטרה של הטבע השואף לעבר עולם הנס. שהוא שואף לכלול את עולם הנס בתוכו. וביציאת מצרים הופיע הנס, הופיעו הנס. ואז הטבע הגיע אז לסיומו, לשלמותו. כן? גם האנושות הגיעה לשלמותה עם הופעת עם ישראל, ביציאת מצרים, וגם הטבע הגיע לשלמותו עם הופעת הניסים ביציאת מצרים. אם כן, זה נקרא עוד פעם את הדברים של הרב קוק. מבית העבדים הננו מוצאים, לחירות עולם נגאלנו, קיבלנו את החירות, הדטרמיניזם הוא כלא, ואנחנו קיבלנו חירות, וגם הטבע הולך לקבל חירות להשתחרר מן הדטרמיניזם. לחירות עולם נגאלנו, זיכך אותנו כור הברזל אשר במצרים, להכין גאולה לעולם כולו בגאולתנו. והטבע התעלה בעילוינו, אנחנו התעלינו והטבע, למה? כי האדם מוביל את כל היקום, את כל הטבע. כן, אם אנחנו התעלינו מבחינה רוחנית, גם הטבע מתעלה מבחינה רוחנית. הרוחניות של הטבע זה להתעלות מעל חוקי הדטרמיניזם, לפחות שאותם חוקי הדטרמיניזם מתחילים לקבל משמעות מוסרית ורוחנית. כן, אחת המטרות של יציאת מצרים זה לא רק לשחרר עבדים, ולא רק להוציא את עם ישראל מעל הטבע, להעלות את עצמם מעל הטבע, אלא גם לרומם את הטבע עצמו מעל לחוקי הטבע. זה חידוש גדול של הרב קוק. אחת המטרות של יציאת מצרים זה גם לרומם את הטבע מעל חוקי הטבע. אני רוצה להזכיר, אלו שלמדו את גבורות השם, איתנו המהר"ל, הרגיל לומר שם, כי יציאת מצרים הייתה בלתי אפשרית מבחינה גיאופוליטית. אי אפשר היה להכניע את המעצמה המצרית בדרך הטבע. אי אפשר היה לשכנע את העולם שהעבדות אינה חוקית בימים ההם. אי אפשר היה. אי אפשר היה לשכנע את ישראל לצאת ממצרים. הם כל כך התרגלו למצב שלהם. ואי אפשר היה לנתק את הזהות הישראלית מן הזהות המצרית. לקחת לו גוי מקרב גוי. אם כן, יציאת מצרים הייתה, דבר ראשון, חירות מקבלי הטבע, לעבר עולם הנס. דבר שני, חירות מן הקונצנזוס העולמי. קונצנזוס העולמי שהעבדות היא חוקית. דבר שלישי, חירות מן הכוחות הגיאופוליטיים. אבל מבחינה פוליטית, פרעה יש לו כל הזכויות לעשות מה שהוא רוצה. ודבר רביעי, חירות מחוקי הסוציולוגיה. חוקי הסוציולוגיה שאומרים שעם ישראל הוא נטמע בתוך המצרים, לא יכול להתנתק מהם. יש פה איזו חירות זהותית של עם ישראל. אגב, חכמינו אמרו שמעמד הר סיני היה חירות מיצר הרע וחירות ממלאך המוות, כן? השתחרר לגמרי מיצר הרע. אם כן, עכשיו החירות, אנחנו רואים, מקבלת משמעות אדירה, כן?
זכויות עליונות. זה לא החירות של צרפת, ליברטה, אגליטה ופרטרניטה, שעכשיו הם צריכים להסביר אותה לערבים שלהם. זה חירות העליונה, חירות מטאפיזית. טוב, עכשיו בשלמה אפשר לשאול משהו? בטח, בטח. כל פעם שאני עוצר זה הזמן לשאול. כן. הנקודה הזאת לא כל כך מובנת לי עד הסוף. אנחנו אומרים שהטבע התעלה בזה שהוא התעלה מעל הניסים, או שהוא כלל את הניסים? שכלל את הניסים. אבל המהר"ל תמיד אומר שהניסים יש להם סדר מסוים, בדיוק כמו שלדטרמיניזם יש סדר. זאת אומרת, אני מסכים איתך שהמהר"ל לא כלל את עולם הנס בתוך עולם הטבע. אלא הוא אמר שיש פה שני עולמות, עולם הטבע ועולם הנס, אבל הם משיקים אחד לשני. זאת אומרת שיש איזה פרצות בתוך עולם הטבע, ובאותן פרצות משתחל מדי פעם בפעם עולם הנס. זה מה שאמר המהר"ל. אבל הרב קוק פה הוא התקדם צעד אחד קדימה, הוא אומר, הטבע האמיתי, לא הטבע של המדענים של החוגי הדעות, הטבע האמיתי, שמה שברא הקדוש ברוך הוא כולל גם את הנס. אני רוצה להזכיר לכם מה שאומרים המקובלים, אלוהים בגימטריה הטבע, אלוהים זה 86. משמע שהטבע הוא מכיל גם את הנוכחות האלוהית. ואם הוא מכיל את הנוכחות האלוהית, זה הרבה מעבר לטבע שעליו מדבר המדע, כן? יש נוכחות אלוהית, זה ממלא כל העלמין, נכון? וכל זה נקרא טבע מלשון הרב קוק, שלמעשה פה הוא מאמץ את הרעיון של הקבלה. בסדר? כן. אחר כך אומר הרב קוק, והנס והחוק. הנס והחוק, מעניין. הנס והחוק זה שני הפכים, כן? כי הנס החוק זה דבר מקובע, והנס זה חופש. והתורה והמדע, עוד פעם, כאילו שני דברים הפכים. התורה זה חופש, המדע, שמו דטרמיניזם. המוסר והזוהר הרוחני. יש המוסר האנושי, אבל הזוהר הרוחני זה המוסר האלוהי העליון, שאין לו דילמות מוסריות שיש לנו. הצדקה והמשרים. טוב, צדקה זה מעבר ליושר. צדקה זה לעשות חסד. יושר זה באמצע, כן? צדקה זה בצד ימין. הדבקות האלוהית וסדרה הקדושה, כולם הם גילוי הטבע היותר חטיביים. הנה, מה זה חטיביים? המילה הזאת פגשנו אותה הרבה פעמים. חטיבה זה רוממות. איפה רואים את זה? בפסוק של כתב כתוב, את השם האמרת היום להיות לא לעם סגולה. ואונקלוס מתרגם, יד השם חטפת. זאת אומרת, האמרת, הוא הבין שזה רוממת, כמו אמירי העץ, זה רוממות. כן, חטפת. כן, מה אומר פה הרב קוק? גילוי הטבע היותר חטיביים, היותר מרוממים. זאת אומרת, יש הטבע הנמוך שאיתו מתמודד המדע, אבל הטבע המרומם הוא כולל את מה? כולל את הנס, את החוק, את התורה, את המדע, את המוסר, הזוהר הרוחני, הצדקה, המשרים, הדבקות האלוהית, סדרה קדושה, כולל את כל זה. בסדר? כן, אנחנו מדברים על טבע אחר לגמרי. ובאמת, בקטע האחרון, באחרון, אתה יכול לקרוא, הקטע האחרון, הוא הולך לדבר על אותו טבע מרומם. והטבע בעומק רומו. והטבע בעומק רומו, במקור חיות הווייתו, פועל בכל, חותם אלוהי עולם, בכל נוצר, בכל יש והווה, בכל עולם ובכללות עולמים.
ועומק היראה, משטר האהבה, רוממות הקדושה, ואורח החיים הזורע צדקות ועוז, הוא מכונן תהלוכות לחוקות עולמים. את חוקותיי תשמורו, והנס והטבע מתאחדים מימינו אש דת למו. זהו, עכשיו הנה הוא סיים עם הכותרת, ייחוד הנס והטבע. זה קטע ראשון, הרב הנזיר הוא צירף עוד איזה קטע, הקטע הנוסף שאתם רואים פה. הקטע שעד עכשיו, עד מה שקרה בארון, נמצא בשמונה קבצים קובץ ז' סימן ל"ג. הקטע הבא נמצא בסימן ל"ד באותו קובץ. למד את המשפט האחרון הזה, מהטבע בעומק רומו, כן. זאת אומרת, זה שני הפכים, אבל זאת אומרת, הטבע בעומק אולי זה דטרמיניזם, ורומו זה הנס, כן? בעומק רומו. ממקור אנחנו כדומם, חוץ מעולם החיים שנמצא על פני כדור הארץ. אבל בכל היקום, זה נראה כאילו טבע עיוור וחרש, שמתנהג לפי חוקים עיוורים. אז הוא אומר, לא, זה לא נכון, הוא פועל בכל. אם כן, הטבע המרומם, שכולל את הנוכחות האלוהית, את הנס, את הכל, אומר, הוא פועל בכל. חותם אלוהי עולם בכל נוצר. זה לוי בכוזרי. זאת אומרת, יש פה טביעות האצבעות של אלוהי עולם בכל נוצר, בנמלה, בפיל, באדם, בעצים, בכל דבר. יש פה טביעות אצבעותיו כביכול של הבורא. חותם אלוהי עולם בכל יש והווה, בכל עולם ובכללות עולמים. זאת אומרת, לא רק היקום שלנו, אלא כל העולמות, לפי הקבלה זה אביע, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל העולמות הספירות על אין סוף. זה עולם. יש טביעות כביכול של הבורא, בכל דבר ודבר. בסדר? אז רגע, בשלמה, אמרנו שיש טבע מרומם, שהוא דטרמיניזם וגם את הכאוס ותורת את הניסים, את המוסריות, בכל הפרקים הקודמים ניסינו להראות שיש רוחניות גם בחוקים הנראים לנו מתחו. כן? פעם שעברה אני חושב שדיברתי גם על למשל שבירת האור. כן. דיברתי על בקשת. זה מעניין, שבירת האור. זה היום שהוא יותר גס מבחינה חומרית, כן? אז הוא סוטה. יותר גס, אז הסטייה יותר גדולה. אז יש פה איזה משל לעולמות פחות רוחניים, פחות ופחות רוחניים, אז הוא מקבל סטייה מסוימת. עד שמגיעים לעולם החומרי שלנו, שהאור האלוהי הוא קיבל סטייה גדולה מאוד, עד שהוא נסתר. אז כל פעם שמתבוננים בחוקים, כן, חוקי הפיזיקה, אבל אני חבל שאני לא מבין הרבה חוקי הביולוגיה, אז הייתי רוצה שאם הרבה אמרו לנו איך הוא רואה שם
את נוכחות השם בחוקי הביולוגיה. שם זה בטח הרבה יותר בולט, כן? אבל אני אפילו בחוקי הפיזיקה, אני רואה אותם. ואני אומר לכם, גם בחוקי המתמטיקה, דיברנו על זה כמה פעמים, המתמטיקה כשגילתה את מושג האינסוף יצאה מדעתה, כן? חוקי האינסוף במתמטיקה הם לגמרי שונים מחוקי הסופים. טוב. אבל כשאנחנו אומרים שיש דברים שהדטרמיניזם לא מכסה, כמו תורת ומה שהוא לא מכסה זה שני מרכיבים של הטבע המרומם. נכון, נכון. במטאורולוגיה, בדמוגרפיה, במגפות, במחלות, במלחמות, שם יש כמה תלוי כל הגורל שלנו. זה הצד הצפון, מה שדיברנו פעם, שהוא פתוח? הצד הצפון, כן. צד צפון, צפון זה מלשון צפון, נסתר. צפון. על כל פנים, מה אומר פה הרב קוק? הטבע בכל עומקו, בכל גובהו. אם כן, הוא שואב את חיותו מן המקור האלוהי העליון, כן? והוא מכיל טביעות אצבעותיו כביכול של האלוהים אותו. ואחר כך הוא אומר דבר מעניין, בעומק היראה. מה זה היראה? פה אנחנו מדברים על יראת הרוממות. תראו, הרוממות פה מבטא אותה על ידי המילה עומק, במקום לומר רוממות היראה. עומק היראה, למה זה... רוממות, אז הוא מרגיש כמה הוא נמצא עמוק למטה. ועומק היראה, משטר האהבה. משטר, למעשה, זה הנהגת האהבה. יש פה איזה משטר כזה, איזו הנהגה. אחר כך אומר הרב קוק, רוממות הקדושה. הקדושה מרוממת את האדם כמובן. תחילה יש פה עומק, אחר כך משטר, אחר כך רוממות. משטר זה, אמרנו, זה אחד לאחד. אהבת האדם את השם, מביאה אהבת השם לאדם. כן, אז יש לנו עומק. ממשיך הרב קוק ואומר, ואורח החיים הזורע צדקות ועוז. זאת אומרת, התנהגות מוסרית של בני אדם, של הצדיקים. הזורע צדקות ועוז, התנהגות מוסרית שמפיצה צדק. חסדים, כשמדברים על צדקה. צדקה זה לא צדק, כן? צדקה היא מכילה גם צדק, גם חסד. ועוז זה אומץ. אז הוא אומר, הוא מכונן תהלוכות לחוק שהזכרנו, שהם המשתה, אהבה, רוממות הקדושה, אורח חיים וזאת. זאת אומרת, מכין את האדם להתנהג לפי החוקים של כל העולמות, לחוקות העולם. החוקים של כל העולמות זה אנחנו מכירים, אלא גם העולמות המוסריים העליונים, כן, שבהם כולם נוכחות אלוהית, עולם הנס, כן, זה מכין את האדם לחוקות עולמים. כן, הרב קוק אינו גורס שבעולם הנס יש אנדרליים. הנס הוא גם כן עולם מסודר, יש בו חוקים, אלא שהחוקים, יש להם היגיון אחר.
זה לא כמו החוקים תמיד שנדמה לנו שהם ניטרלים מבחינה מוסרית. החוקים של עולם הניסים, של העולמות הרוחניים, הם חוקים המוסריות האלהית. זאת אומרת, מה זה החוקים? כאלו זה החוקים שלמעשה לפיהם התנהג עם ישראל בזמן בית ראשון. בזמן בית ראשון, כאשר עם זה הלך בדרכי השם, היה לו טוב מבחינה צבאית, כלכלית, כן, הוא מכונן תהלוכה. את חוקותיי תשמעו, מה זה חוקותיי? זה לא רק חוקות העולם, חוקות הטבע, אלא חוקותיי כל הטבע. את חוקותיי תשמעו, והנס והטבע מתאחדים, הנה לזה הוא חתר בכל הפרק הזה, ממינו אש דת לנו. אש דת זו התורה, יש מדרש שמפרש מה זה אש דת. כן, המדרש בשיר השירים אומר ככה, אמר רבי שמעון מלקיש, תורה שנתן הקדוש ברוך הוא את האורה של אש לבנה וכתובה באש שחורה, היא אש וחצובה מאש, והיא מוכללת באש ונתונה באש, הדאו לכתיב ממינו אש דת למה. על כל פנים, אש דת זה התורה, כן? כן, התורה, מה אומר? ממינו אש דת למו, למו למי לעם ישראל, מן הימין של הקדוש ברוך הוא, עד עם ישראל יש התורה באמצע. אם כן, התורה מחברת בין ימינו של הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. זאת אומרת, היא מחברת בין העל-טבעיות לבין הטבע. וזה הביא את זה כדי לציין את מה שאמר לפני כן, והנס והטבע מתאחדים. כן, ממינו זה משם העל-טבע, למו למטה זה הטבע, אש דת לא כדאי אלא אם כן אין שאלות, אז ניכנס לקטע הבא, אבל אם יש שאלות, נשאיר את הקטע הבא לפעם הבאה. אפשר לחזור על מימינו, יש דת או קבלתית. מימינו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כביכול את התורה מימינו, מימינו זה מידת החסד כמובן, כן? מידת החסד הוא נתן את התורה. החסד הוא כולו חופש, נכון? כן. נמצא למטה, בעולם של חוקי הטבע, כן? אז מעולם החסד שכולו חופש, לעולם שלכאורה למטה, שהוא נטול חופש, יש התורה, שבאה לחבר. וזה מתאחדים על ידי התורה. כי בוא נאמר, הצד החיצוני של התורה הוא מתאים לפשט שלה. איך אומרים חכמינו, שאומר שהתורה מדברת במה בשפת בני אדם, כן? אבל כשמתחילים להעמיק בה, אז מוצאים עולם העליון בפנים. בשלמה. כן. אמרת שלגבי פסח, ממחרת השבת, אז זה ממחרת הפסח, שהזכרת בשם המהר"ל, הוא בין ששת ימי הבריאה או ששת ימות השבוע והשבת, הם בהשוואה לשבעת ימי הפסח, כאשר יום השביעי של פסח זה יום השבת. זה לא היום הראשון של פסח. זה, השביעי של פסח זה היה הסיום של אחרי קריעת ים סוף,
אמר להם הקדוש ברוך הוא, כי אשר ראיתם את מצרים, מתי הגיעה לסיומה הסופי שלא נראה יותר את המצרים, רק בקריעת ים סוף, כן? שראיתם את מצרים, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. ביציאת מצרים היה עדיין, אולי זה לא יצליח, אולי יחזרו למצרים, אולי הנה פרעה יבוא יכבוש אותם מחדש, כן? עם בשביעי של פסח זה היה הסיום. אבל עכשיו אני על זה שחג הפסח שכולו מייצג את יציאת מצרים. יציאת מצרים עצמה, נכון, זה תהליך עד סיומה. רק כשמתחילה יציאת מצרים, היא מבטאת את הסיום של תולדות העולם ושל תולדות הטבע, כן? וגם נכון שגם בסיום עצמו יש אותו תהליך עצמו, נכון. זאת אומרת, כל 7 הימים הם סיום, הם שבת. עצמה יש איזה תהליך לעבר כאילו סוף השבת. סוף השבת, אגב, אנחנו רואים את זה גם בשבת שלנו. זה רק במנחה, אתה אומר, אתה אחד ושמך אחד, ומכי עמך כסף. במנחה זה שיא השבת, כן? מה אמרנו שביעי של פסח? הוא מסיים את יציאת מצרים? הוא מסיים, כן, הוא מסיים את יציאת מצרים. זה כמו שהשבת מקבל. קובע את הגשם, כן, יש רעמים. נכון? יורד גשם, וואה. זה בסדר, ברוך השם. טוב, תמשיך רבי יצחק. כמו שהשבת מקבעת את החוקים של 6 ימי הבריאה, יציאת מצרים? בדיוק, כן. יפה. יציאת מצרים כולה הכניסה את עולם הנס לתוך עולם הטבע. קריעת ים סוף זה היה השיא, כן? זה היה הסיום של התהליך הזה, של הכנסת הנס לעולם הטבע. היו עוד מקרים. היו עוד כמו שמש בגבעון דום, זה גם היה שינוי של הטבע. כן. זה נכון, מרגע שהתחילה יציאת מצרים, אז התחילו הניסים, זה נכון. ואז עכשיו הם ימשיכו. יגדרו לתוך עולם הטבע. זה ברור, מה שאתה אומר נכון מאוד. לא רק זה, ניסים עוד בימי חזקיהו, שהיו הרבה ניסים בימי חזקיהו, כן? אבל השמש חזרה אחורה, והמלאך שחיסל את מחנה אשור וכו'. גם לפני יציאת... עצם הבריאה, כל יום בבריאה הוא היה נס. ברור. כל יום בבריאה היה נס. זאת אומרת, הניסים לא חיכו עד יציאת מצרים. לא. הכל היה יש מאין. טוב, בוא נעזור את הבריאה. אבל כל חיי... הניסים מסופרים איפה? במדרשים. למשל, הנס של כבשן האש. אבל זה לא מסופר בתורה. אתה לא רואה שום נס אצל יצחק ואצל יעקב. אין ניסים. הניסים מתחילים רק בספר שמות. גם בתוך מצרים. אבל גם זה מדרש, באמת 6 בכרס אחד. לא, יש כבר ניסים שם. פרשת שמות מתחילים הניסים, עם הסנה. בסדר? הסנה הוא מתחיל את התהליך של יציאת מצרים. במצרים עצמה, נכון? אין, לא רואים את הניסים
השאלה הוא שאני לא הבנתי נכון. למה היום ראשון של פסח הוא השבת, ממחרת השבת, לפי ההגדרה של התורה, ולא שביעי של פסח? למה לא להבין ממחרת השבת זה ממחרת שביעי של פסח? למעשה, אתה צריך לומר, יום הראשון של פסח זה התחלת השבת, ושביעי פסח זה סוף השבת, ככה הוא צריך להבין, כן? למה, אגב, בכלל המהר"ל אומר יותר מזה. יש גם לפני פסח, זה אומר לבשר באמת את פסח, שזה השבת הגדול, שזה סיום העולם. תהליך יצירת העולם הסתיים ביציאת מצרים. בכלל, בשביל המהר"ל, היצירה שלו תסתיים רק בעולם הבא, כן? אבל מבחינת תולדות האנושות, העמים מצאו נוצרים יציאת מצרים. הטבע קיבל עילוי על ידי הנס ביציאת מצרים. וטוב, זה לקח 7 ימים, נכון? אבל זה התחיל ביום ראשון. כן. בסדר, אז באמת פעם הבאה נקרא את הקטע הבא, כי הקטע הבא יש בו אותם רעיונות דומים למה שראינו עד עכשיו, אבל במילים אחרות. כל טוב. ברוכים תהיו. חזק וברוך. לילה טוב. לילה טוב, ברוך תהיו. תודה רבה. השם יברך אתכם. אמן.